שלום לדוקטור אולגה קוטליאר, עוסקת ברפואה אסתטית מתקדמת, ואנחנו היום בתוכנית חצי-חצי, מה שמיד מעורר לי בקונוטציה של העיסוק שלך את אותן אנשים שרוצות מצד אחד להיראות ככה מאוד טוב ולהילחם בפגעי הגיל, מצד שני חוששות מסכין המנתח או המנתחת. אז באמת איזה סוגים של טיפולים אפשר לתת שלא מערבים ניתוח? שלום לך גליה, ואני מאוד אשמח להסביר על נושא מאוד פופולרי בשנים האחרונות שנכנס לתחום אסתטיקה בארץ. אנחנו נדבר על החוטים. החוטים שמייצרים מחומר נמס שמשתמשים בדרך כלל בניתוחים פנימיים, בניתוחי לב, בניתוחים לכל מטרה כירורגית. אז עכשיו יש לנו חוטים מאותו חומר, שזה בדרך כלל או פוליקפרלק או פולידיאקסנון, שזה חומר נמס. נמס באופן טבעי בתוך האור, לא צריך לגעת בזה. לא צריך לגעת בזה, ויש הרבה סוגים של החוטים. יש חוטים מזחוטים, שזה חוט חלק, בדרך כלל משפר רק מרקם העור. וכשאנחנו מדברים חוט לצורך הרמה או מתיחה, אנחנו מדברים על החוטים יותר מסיביים, יותר ארוכים, שבדרך כלל המרקם שלהם לא חלק ויש בהם זיזים. באותו רגע שמכניסים את החוט, בדרך כלל זה בעזרת הקנולה, לתוך העור עצמו. זה לא מדובר על החדרה חוט לשריר, זה לא מדובר על הרקמות עמוקים בפנים. החוטים בדרך כלל נכנסים רק לשכבה התחתונה של העור, החוט נפתח, מותח טיפה את העור. את מדברת בעצם על שכבת הדרמיס? כן, הדרמיס התחתון, כן. והחוט, במשך כמה זמן, שבוע, שבועיים, החוט מתחיל להיפתח, נפתחים זיזים, וזה גורם למתיחה. וחוץ שזיזים נפתחים, גם גוף מייצר סוג של קולגן חדש, כדי לשפר את המראה של העור. אני מאוד אוהבת את הקונספט הזה, אולגה, כי אנחנו בעצם מגרות את צבעי הקולגן לעבוד לבד. זאת אומרת, אנחנו מעודדות את המנגנון הטבעי של העור. כן, וזה מה שעושה, גם משפר מרקם העור. החוט הזה לא משנה שהוא לצורך מתיחה, הוא מפריש גם חומצה לקטית, ואנחנו רואים ממש שיפור של מרקם העור, אבל זה לא רואים מיידי. התוצאה בדרך כלל זה לוקח בסביבות חודש, חודש וחצי, שאנחנו רואים את התוצאה מושלמת של גם שיפור המרקם העור, גם שיפור של בצניחה. אוקיי, ההרמה הזאת שאנחנו מחפשות. אז בעצם זה הרמת פנים ללא התערבות ניתוחית. נכון. אפשר גם להגדיר בצורה הזאת, אבל צריך גם לדעת שלא לכל צניחה אנחנו יכולים לעזור בעזרת החוטים. זאת אומרת, למי למשל זה כן מתאים? את בעצם מדברת פה על אבחון. כן, בדרך כלל אנחנו נדבר על בנות יותר צעירות, שרק מתחילות להרגיש צניחה, זה אומר שזה גיל 40, 45, 50, שזה גם יכול למנוע את הצניחה וגם נותן שיפור בצניחה מינימלית. שאם אנחנו רואים אישה מבוגרת בסביבות 60 פלוס, 65 ו-70, ברור שרמת החוטים לא יכולים לשפר משמעותית ברמת הצניחה שלה. ואז יש בעצם פתרונות אחרים. כן, וכאן רק אנחנו צריכים לתת הבחנה הנכונה כדי לתת גם ציפייה ותוצאה מתאימה לכל הלקוחה שלנו. אוקיי, אז באמת בהמשך לזה, באיזה אזורים את יכולה לטפל בעזרת החוטים? לפי הניסיון, מה שאנחנו כבר רואים, אנחנו בעיקר נותנים שיפור משמעותי בחלק האמצעי של הפנים. עצמות על החיים. עצמות על החיים, אם יש צניחה. אוי, אני כל כך מזדהה עם זה. יום אחד אתה קם ומסתכל במראה, ואתה רואה שעצמות על החיים ירדו לך לכאן. כן, זה... ומה מביא? אנחנו יכולים לתת שינוי יותר טוב מהמילוי. כי זה לא ממש מנפח, כי אנחנו מכירים את התופעה של הפילו פייס. אתם לא רוצות את זה שם בבית. מנפחים ומנפחים. אז עדיף לפעמים להשתמש בחוטים, להרים את החלק. משתמשים לזוויות הפה בחלק התחתון של הכף סנטר. אפשר גם בצוואר, אבל עוד פעם, לא תמיד אנחנו יכולים לתת ללקוחה תוצאה של 100%. וצריך להגיד מההתחלה, ולהבחן נכון. זו כבר באמת עבודה של תאום ציפיות שצריך לעשות. אז באמת, אפרופו תאום ציפיות, כמה זמן החלמה צפוי למי שעושה את הטיפול? בחוטים שאנחנו משתמשים לצורך הרמה, החלמה לא פשוטה, לא כמו ניתוח, אבל בסך הכל זה יכול לקחת שבוע, 10 ימים שיש שטפי דם, יש אי נוחות, יכולים להיות נפיחויות. קושי קצת בדיבור. קושי באכילה, בטח גם יורדים במשקל. כן, תמיד אומרת, קיבלתם גם דיאטה בנוסף, כי אסור לאכול סטייק, תפוח עץ, כל האוכל נזלי. אבל בסך הכל חוזרים לחיים יומיומיים ולעבודה אחרי יומיים, 3 אין שום בעיה, אבל אי נוחות
פנימית, נגיד ככה, קצת, עוד 10 ימים, זאת אומרת, לקחת חופש מהעבודה, צריך את השבועיים חופש, לא? צריך שבועיים חופש מהעבודה, יומיים 3, אבל בסך הכל... וזה דברים שאפשר להסתיר עם מייקאפ, נגיד, לטשטש עם מייקאפ. כן, השטפי דם הם לא כחולים, בדרך כלל הם מופיעים אחרי כמה ימים כבר בשלב כזה ירקרק, צהוב, שזה גם לא תמיד מובן מה זה היה. הרגעת אותי. תודה רבה, דוקטור אולגה. תודה רבה לך, גליה. תודה.